הפרקים הקודמים. זוכרת שאני לא משלם לך אף פעם על אף טיפול? כן. זה בגלל שאני לא מבין בכסף. אני לא יודע מה זה ריבית פריים, נראה לי שההורים שלי אשמים בזה. אני אתבע את ההורים שלי. תודה, ג'וזפינה. אתה תובע אותנו? כן, מאוד. מה זה, מוש? מה זה? זה בורי. בקשר בית משפט, אה? בית המשפט? מר עידו, אתה תובע מאוד את ההורים שלך והחלטת לייצג את עצמך כבוד השופטת, אונר, חבר המושבעים, אמא, אבא, כבוד. דודו, אנחנו באמת צריכים את זה. צמד הנתבעים פה גידלו אותי מדהים. ברו. אבל אני רוצה לשאול שאלה אחת. למישהו פה זה נראה הגיוני שהם יושבים פה בזמן שהבן שלהם לא מבין מה זה ריבית פריים? שאלה אדירה שלו. אני מסכן. לכן אני תובע אותם. אתה רציני איתי, ברו? Oh yeah. ברו, כמה אתה צריך? כבוד השופטת, אם תוכלי רק להעביר אותו לסדר, אני מנסה לדבר. רוב. Your Honor. זה כל מה שההורים שלי לימדו אותי על כסף. את רואה כאן משהו, כבוד השופטת? כי אני לא רואה כלום. זה ריק. אין פה לא פקם, אין פה לא ריבית, אני גם לא רואה פה הלוואות. יש פה אולי איזה לכלוך קטן, זה לא עוזר לי. הנזק שנגרם לי הוא אדיר. אדיר. לא הצלחתי לנעול נעליים לפני שבוע, רע לי. הבנתי. אני צמא. רוב הזמן אני הולך בזיגזגים. ברו, מה זה קשור לזיגזג? אבא, אתה יכול בבקשה להפסיק עם הברו הזה? גם זה לא מוצא חן בעיניך, ברו? אולי תתבע אותנו גם על זה, ברו? לא, אני רק אומר שזה קצת מביך. שמעתי מספיק. ניכר שהתובע סובל מאי-הבנה בכל הקשור לכסף ברמה של אפס הבנה. אפס הבנה, שמעתם? סליחה. עם זאת, חלאס עידו, שחרר מההורים. פתח פפר ותתחיל להבין. מה זה פרסומת? נתבע אותך גם. אפשר להפסיק להאשים את ההורים. פתחו חשבון בנק בפפר ותתחילו להבין בכסף שלכם. רק רציתי להגיד סליחה, ואני אשמח לחזור איתכם באוטו. ולשבת מקדימה. פפר, פשוט להבין בכסף שלכם.